כמה פעמים למד המארשם עם ברזין את הטור. הגמור שלנו בסוף עם דף נ"ה אומרת, לא חיישינא ליורי, דנה בנושא הזה. בספר ויאמר אינני, על הרב אברהם גניחובסקי, מובא שם שסיפר הרב לוברט, שהוא שמע מיר מאיר שפירא מלובלין על המארשם עם ברזין, כמה ימים לפני שהוא נפטר, שכב בבית על ארס דווי, היה בית מדרש סמוך לבית שלו, ושומעים שם קולות ריסחי דאורייסי וויכוחים. אז המארשם, שולח את הנכד, נכד של אשתו uh, מזיווג שני, הלא הוא רמר שפרה מול שהיה בחור צעיר, לך תראה על מה מתווכחים שם. הוא חוזר והוא מספר שהוויכוח הוא, הוויכוח הוא על uh, מתנוס קרונו, שלא נהגות בחוץ לארץ בזמן הזה, האם זה מחזק יור אלי מי שנותן אותם או לא. מפתיר אמר שם הברזין באפיסת כוחות, ככה בקושי מוציא את המילים מהפה, תגיד להם שיסתכלו בדרכי מוישה, בהלכוס מזוזה, בריש פיבוב. הוא חוזר ואומר להם את זה. הם אומרים לו, בהלכוס מזוזה, מה הקשר? חשבו, הוא כבר מאוד חולה, הוא כבר לא זוכר, בכלל לא טרחו לעיין שם. איך אתה חוזר ככה, עם כזאת תשובה, לו, עם דברים לא ברורים? גערו בנער, מאיר שפירא. והוא חוזר הביתה, חוזר למער שם עם ברזן, והוא שמע שהוויכוחים שם שמת... ממשיכים, הוא שמע עדיין את הקולות וברקים, אז הוא מבין שלא הסתכלו. אז הוא קורא לי, לנכד, מרל, אומר לו, תגיד להם שהמוח שלי עובד וצלול ושיסתכלו בדרכי משה שציינתי, בילכוס מזוזה. אז הוא חוזר עוד פעם ואומר להם, אמר שם מברזן כואב, כואב שאתם לא מקשיבים ולא מסתכלים שם. אחרי כזאת בקשה, אז הם פותחים והשתוממו לראות בילכוס מזוזו, אז כותב שם הדרכי משה, הוא מביא תשובה של, מישהו, אחד ה, של אחד הפוסקים. שהוא אומר, שאלו אותו שמה, האם בכל חדר צריך לעשות מזוזה. הוא אומר שזה לא מחזיקי יורה, ואדרבה, זה דבר ראוי וטוב. וכמו שבמתנוס כהונו, שזה לא חוששים למה זה כהונו ואפשר לתת במתנוס כהונו, אותו דבר, במזוזה לא חוששים ליורה, ואפשר לשים מזוזה בכל בית. אין סמכו כאתו רוסי הוא חוזר הביתה, הוא השתממו מהגאונות שלו, מקום אחר לגמרי. אז אמר, שם, במקום שלא חושבים להסתכל, שם בלכס מזוזה על מתנות כהונה. המרשם רזן ראה ככה את מבטי הפליאה והטמיהה על הגאונות, הוא אומר, מה אתה מתפלא? אני חזרתי על הטור 400 פעם, שאני לא אדע את זה. והוא אומר, תסתכל בטור, כתוב שם כל פעם, מתי התחלתי, מתי גמרתי, כתוב את כל התארכים, מתי שלמדתי את הטור, את כל הארבע מאות פעמים. ומספר רב רוב רוב שהוא ביחד עם אמנוסון עובר, תראו את הטור הזה, שנמצא בבית של הנכד של המרשם רזן, הלא הוא רב שולם שבדרון, ששם יש את התור, ורואים שם בדיוק את התאריכים ואת הזמנים. 400 פעם למד את התור.